ספר לנו קצת על החילופים שעשית שם. לא מובן מאליו שאתה מחליף את שואה, אני חושב, בדקות כאלה שאתה חייב את הגול. קודם כל נתחיל מהמחצית הראשונה. אני חושב שהמחצית הראשונה הייתה בשליטה מוחלטת שלנו. אתם חייבים לדעת, קשה מאוד לשחק נגד הפועל פתח תקווה כשהם נמצאים עם הכדור. אמרתי לשחקנים שלי לפני המשחק שאם אנחנו בלי הכדור לא נרוץ, אנחנו נרוץ הרבה אחורה. ואני שמח שבמחצית הראשונה עשינו את זה בצורה די טובה, ניטרלנו אותם בהנעת כדור שלהם, שזה בעצם הכוח שלהם, כי הם עושים את ההנעת כדור עם כמה פסים מאחור, ואז יוצאים עם מטוסים מקדימה, גם קליי, גם סונגה. יש להם את קוסטה שהגיע לקבל את הכדור כל הזמן, ברח מהבלמים כדי לנסות לייצר עוד יתרון מספרי באמצע. שהיינו מוכנים לזה במחצית הראשונה, ועצם זה שהם לא בעטו פעם אחת לשער, זה מראה שהיינו במשחק טוב. מצד שני אנחנו שלטנו והגענו לכמה מצבים. במחצית השנייה פתחנו אותה גם בסדר גמור, אבל איבדנו אותו בבעיטה הראשונה שהם בעטו לשער, הם הפקיעו, ואחרי זה היו איזה 5-10 דקות שהיינו כזה בסחרור, לא מספיק מאורגנים, הם הגיעו לעוד 2-3 מצבים. כן, עשיתי חילופים, ובסוף ניצחנו את המשחק. אז בואו נדבר באמת על החילופים. 12 משחקים שאתם לא מפסידים, 8 ניצחונות רצופים. איך אתה מנהל את הסגל הזה? יש שם הרבה שחקנים כוכבים, חלקם יושבים על הספסל פה, חלקם שם, נכנסים לכמה דקות. מה, זו עבודה לא פשוטה, אני מניח. זה חלק מהעבודה שלי. אני בטוח שבקטע הזה השחקנים יודעים שאני מאוד מאוד אמיתי וכנה, והולך עם מה שאני מאמין בו. וכשאתה הולך בדרך הזאת, והשחקנים, אני חושב שהם רואים את זה, כי גם חוגי הוא לא משחק הרבה, הוא פה נכנס מחליף ופה פותח, וזיו בן שמעון אחרי משחק טוב בגביע, מגיע, נכנס דקה 88 ומבשל גול, חוגי עם צמד, מיכה נכנס בצורה נפלאה, מצילי יורד, שואה יורד. שואה זה היה קצת חילוף כפוי, כי הוא כבר מתחילת המשחק הרגיש טיפה את השרירים האחוריים, אבל עדיין, שחקנים מבינים את זה, ומבינים שנעשה את הכל משיקולים מאוד מאוד נקיים, ואחלה רק לטובת הקבוצה. טוב, תראה, אתה זכית ב3 אליפויות, נכון? אנחנו מחזור 19. אתם מקום ראשון, לפחות עד יום שני. אפשר להתחיל לדבר כבר על אתה יודע. אני לא אומר. תגיד אתה אם אתה רוצה. אתה יכול לדבר על מה שאתה רוצה. אוקיי, נו. אז זהו. זהו? אתם שם? אנחנו בתקופה נהדרת, שרק תימשך ככה. ואנחנו עובדים קשה בשביל להיות איפה שאנחנו נמצאים, ואנחנו צריכים לדחוף את עצמנו גם בשבוע הבא, ולעבור את השבוע הבא, ואחרי זה לשבוע לאחר מכן. אבל כרגע כל הפוקוס הוא באמת על המשחק הבא, שזה הדבר הכי חשוב. יפה, אז אנחנו ננסה גם שבוע הבא להוציא את זה ממך, בינתיים נאחל לך שבוע טוב, בהצלחה. שבוע טוב, תודה רבה. ותמשיכו ככה, תמשיכו ככה. תודה. יפה, אפשר להבין.